con la nua, e con la nua se fa e su un pari fa compagni. Bomba la bomba la bomba. עם thank you.
تلاميذ يا اختي جدعان. يا الله ايه شريعة عايز حبيبي زوز زوز تلا شبيت زوز زوز نهو بوي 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 ماشي بو بو شلام هالشلام هالبركة عليك أخي إيش إسرائيل ما يشلوسه تقول لي أتا حيال مش لانو أخي نحي متبابر كخفا هناني نعمة تباني متبابر لب أتا محكي كان لطريب لأب أحد لو عزار لخير بس تقول لي كم زمان أتا محكي كان 2000 سنة כבר כמעט יורד הערב ואנו בצדי הדרך מחכים שמישהו יועיל כבר בטובו לעצור בצד הדרך ולומר לנו נו חבר'ה מי שמתחשק לא יעלנה ויבוא תנו לנו טרמפ, עינינו מבקשות תנו לנו טרמפ, נשב יפה בשקט גם לטוסטוס ואופנאים לא אכפת לנו לשבת גם על הסדלל בינתיים החופשה כמעט ונגמרה אני עובר לצד שני לתפוס טרק חזרה תנו לנו טרק ראו היד מושטת תנו לנו טרק עינינו מבקשות תנו לנו טרק נשב יפה בשקט תנו לנו טרק לא נעשה Thank you.
על בחיל התותחנים. אבראבו, משמש לתיאור תותחן העושה את העבודה השחורה. מרים ומכניס, מרים ומכניס, כלומר, מרים את הפגזים ומכניס אותם לתותח. גם אם זו מרגעה וגם אם זה תותח, אם 160 או 120, תמיד אנחנו מוכנים להרים. כי גיזר זה גיזר ואין מה לגמוה, קיצו להעמיס, להרים ולהכניס, זה לא רק תפיל, זה מקצוע. כי גיזר זה גיזר ואין מה לגמוה, קיצו להעמיס, להרים ולהכניס, זה לא רק תפיל, זה לא רק תפיר, זה מקצוע. הוא מחבק אותך, מלטף אותך, ללא אהד אותך, הוא מאמיס אותך, דעות רבות רבות, מרים אותו פריצה בכל אחת, והן היא באמת חזה. כי גיזר זה גיזר, ואין מה לקבוע, כי אצלו להעמיס, להרים ולהכניס, זה לא רק תפיר, זה מקצוע. יופי!
Thank you.
Let it be.